אנחנו ממשיכים עם החלטת בג"ץ ואומרים שלום לעורך הדין שמחה רוטמן, יועץ משפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. שלום לך. שלום. האם החלטה של בג"ץ ניתנת בכלל לערעור? יש בכלל מה לעשות עם זה? טוב, זה הרכב של שלושה שופטים שנתן את ההחלטה. יש דעת מיעוט מאוד מאוד מנומקת ומאוד מאוד חריפה, אפשר אפילו לומר, של השופט הנדל. אפשר, אם הממשלה רוצה כמובן, להגיש בקשה לדיון נוסף ולהעביר את זה להרכב מורחב יותר של שופטים, שישקלו מחדש את השאלה האם פסק הדין הזה הוא מוצדק או לא. כן, אנחנו ערים ללא מעט ביקורת מצד השלטון בנושא החלטות בג"ץ. בוא תנסה לסבר את אוזנינו, האם יש בכלל איזשהו חוק עוקף בג"ץ? האם מדינת ישראל, הממשלה, יכולה לחוקק איזשהו חוק שישחרר את ההתערבות של בית המשפט העליון בהחלטות מדיניות? אגב, גם ביטחוניות במקרה הזה. העילות של התערבות במעשה השלטון, פעם בית המשפט, בלי שום שינוי בחוק, בית המשפט היה מרסן את עצמו, היה מושג של היעדר שפיטות. היינו יודעים שיחסי חוץ וביטחון, בית המשפט לא מתערב. גם אם הוא חושב, הרי הטענה העיקרית פה בפסק הדין היא אמירה, אין סמכות חוקית להחזיק את הגופות למטרות האלו. אגב, יש סמכות חוקית לקבור גופות, זה קופי, נכון. מופיע כבר בחוק. במשך שנים הרי קברו בבתי העלמין למחבלים. רק נכון. שבית המשפט בא ואומר, אין סמכות מיוחדת למקרה הזה. אין סמכות גם לכונן יחסים בינלאומיים ממדינות אחרות. אין סמכות לפתוח במלחמה. אין סמכות שמגדירה מתי לחייל מותר להרוג מחבל. זה לא מופיע בחוק. זה הדרך שבה מנהלים מלחמה, וזה סוגיות לא שפיטות. כן. בית המשפט בעבר ריסן את עצמו ולא התערב בהם. אז מה קרה? מה קרה שבגץ פתאום מחליט לשים את דביעת האצבע שלו בכל ההחלטות הללו? אנחנו נמצאים כבר הרבה שנים, אפשר לומר כבר למעלה מ-20 שנה, בתוך הפיכה שיפוטית שבית המשפט עשה. חוקי היסוד נתנו איזה דלק למהפכה, אבל זה התחיל כבר קודם. הנשיא ברק, שהיה של בית המשפט העליון, גרס שהכל שפיט, והדרך היחידה היא באמת שהסמכות הכל כך רחבה שנמצאת לבגץ פשוט תקוצץ. אפשר לבטל את הסעיף הרלוונטי בחוק יסוד השפיטה שנותן עילות התערבות בעצם כן. בלתי מוגבלות לבגץ. כן. אבל, והדבר הכי חשוב בהקשר הזה זה לצמצם את זכות העמידה. כי רוב השאלות האלו שאנחנו נמצאים בהן במדינות אחרות מעולם לא מגיעות לבית משפט. כן. שאלות של חוץ וביטחון כן. לא מגיעות לבית המשפט אוקיי, בשום מדינה אחרת. אז בוא ננסה להבין מהחלטת בגץ, האם ישראל יכולה למשל לתעל החלטה כזו וללכת לבתי דין בינלאומיים, כמו למשל בהג, שיכפו על חמאס להחזיר גופות של ישראלים או ישראלים שמוחזקים שם? חמאס לא יציית להחלטות הבינלאומיות, וגם אין אף סטנדרט בינלאומי כיום שחמאס עומד בו. לא, ברמה המשפטית, האם יש בכלל בית דין בינלאומי שיכול להשתמש בכלי הזה שבגץ רואה היום למדינה להפסיק להחזיק בגופות ולא להשתמש בזה למיקוח למסע ומתן? הרי זו ההתמודדות הכי מרכזית שלנו מול ארגוני טרור. כבר בפסק הדין מראים שבתי דין בינלאומיים שונים אמרו להחזיק גופות מחבלים כן, לצורך כן. מיקוח זה פרקטיקה אפשרית. ומדינות אחרות פועלות ככה. לבוא ולהגיד שזה אסור, ויותר מזה, לבוא ולהגיד שאין הסמכה בחוק כאשר הסמכה בחוק קיימת, הסיפור באמת, הסיפור באמת הוא מאוד פשוט. טוב, החוק הקיים מאפשר, שמירת דינים מונעת מבית המשפט לבטל את החוק הקיים, ולכן בית המשפט ממציא שהחוק לא מאפשר כדי שתחוקק חוק חדש שאותו הוא יוכל לבטל. אוקיי, אני מן הסתם את המדינה הזאת ייצג היועץ המשפטי לממשלה. אני רוצה עורך הדין רוטמן להשמיע לך דברים שאומר השופט מני מזוז, שופט בית המשפט העליון, בנוגע להחלטות של השופט היועץ המשפטי לממשלה, בוא נשמע. אני חושב שהיועץ המשפטי אין מנוס, הוא נתקל בדברים לא מעטים, שבהם למרות שאין תשובה ברורה, האינטואיציה המשפטית שלו אומרת לו שזה דבר לא חוקי, ולמרות שהוא לא יכול להצביע על חוק או על פסק דין שמבסס את זה, הוא צריך לעמוד מאחורי אמירה כזאת, גם אם היא לא, שמעתי, סגורה בפסיקה או בחקיקה. אמירות מהסוג הזה לא פוגעות במעמדו של היועץ המשפטי לממשלה? אני חושב שאמירות מהסוג הזה גם פוגעות במעמדו של היועץ המשפטי לממשלה וגם במעמדו של בית המשפט העליון, שמני מזוז, השופט מני מזוז, יושב היום בבית המשפט העליון. שהוא כבר לא פוליטיקאי והוא לא יועץ משפטי והוא במקום אחר. אני חושב ש... האמת היא, באופן די אבסורדי, מה שקורה עכשיו זה פסיקה, הפסיקה שדיברנו עליה לפני שנייה, מבוססת, בעצם מבטלת החלטה של אותו יועץ משפטי, מני מזוז, שהאינטואיציה שלו היא זאתי שאמרה מתי מותר להחזיק גופות ומתי אסור, ללא שום בסיס בחוק מדהים, או בפסיקה. זה קצת, אולי קצת אירוני, אבל לא ייתכן, אנחנו מדינת חוק, אנחנו לא מדינת אינטואיציה. לא אינטואיציה של יועץ משפטי ולא אינטואיציה של שופטי בית המשפט העליון. צריכים לפסוק על פי חוק והרשות, וצריכים לשמור מכל משמר על הפרדת רשויות.
הממשלה שלנו צריכה לדאוג לביטחון שלנו, זה התפקיד שלה, זה האחריות שלה, בית המשפט לא צריך להיות בשאלות האלה. נספק לך, עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לך.